אני רוצה להביא לאישור חברי המועצה את מינויו, בחירתו של סרגי אוקלנדר כסגן וכממלא מקום ראש העיר לפי סעיף 14 לחוק הרשויות המקומיות. הפרוצדורה פה זה בשביל הקהל, כי אנחנו עושים את זה באופן שוטף. בפרוצדורה, גם גזבר העירייה וגם היועצת המשפטית לעירייה צריכים להצהיר לפרוטוקול שהמינוי נעשה ויש לזה תקציב, בתקציב העירייה זה מתוקצב, והעירייה יכולה לעמוד בזה והכל תקין והכל קשיר והכל בסדר. אז היועצת המשפטית אומרת עכשיו לפרוטוקול, אז אני הייתי יועצת משפטית של העירייה, מאשרת שהמינוי של הסגן נעשה כדין ובהתאם להוראות הדין, ואין במינוי שלו משום חריגה על סטייה מהוראות החוק או הנוהל, וברגע שיציעו גם סמכויות, ונאשר גם שהסמכות נוצרת. אוקיי, אז יש את ההצהרה של הגזבר, יש את ההצהרה של היועצת המשפטית, ואני מביא את זה להצבעה, כמו שאמרתי מקודם. מי בעד? אוקיי, אושר פה אחד, תודה רבה, סרגי.